אהלן, בסרטון הזה אני רוצה לראות לכם טיפ זריז איך לשמור את הקובצי ראש שאיבדתם לקובץ DNG ישר מפוטושופ, שקובץ DNG כבר מכיל בעצם את כל פעולות העריכה שביצעתם. זאת אומרת שאם תיקחו את אותו הקובץ, ישלחו אותו באיזשהו WeTransfer, באיזשהו מייל, או בכלל תיקחו אותו איתכם ותעבדו במחשב אחר, עדיין תוכלו לקחת רק את הקובץ הבודד ובעצם כל הגדרות העריכה יישמרו בו. איך עושים את זה? בואו נראה את זה מיד. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, יש כאן קובץ שביצעתי עליו מספר פעולות עריכה. אוקיי, הוא נכנס ככה. כמו שאתם רואים פה מצד ימין, מצד שמאל, סליחה, מצד ימין, הקובץ הערוך. אחרי שסיימתי, מה שאני צריך לעשות זה בעצם ללחוץ פה מצד שמאל על Save Image. ב-Save Image, האופציות שיהיו לי, דבר ראשון, Destination, היעד לשמירה, Save in the same location. בעצם זה שומר את זה באותה תיקייה שבה נמצא הקובץ המקורי. אני אשאיר את זה בשלב הזה. אם אתם רוצים לשנות את המיקום, פשוט ללחצו פה על תיבת הדו-שיח ותבחרו ב-Save in New Location, ותגדירו ב-Select Folder לאן לשמור את זה. הדבר השני, File Naming. אפשר לעשות פה שם חדש לקובץ. אני משאיר אותו בינתיים בשם המקורי, זה יותר נוח לי ככה. והשינוי פה בפורמט, בדרך כלל הדיפולט הוא JPEG או TIFF, אבל אם תלחצו פה, תוכלו להעביר את זה לדיגיטל נגטיב, ובעצם בצורה הזו תוכלו לשמור את הקובץ רו שלכם כקובץ רו מסוג DNG שבעצם מכיל בתוכו את פעולות העריכה. דבר נוסף, אם אתם עובדים במידה עם כמה מחשבים ובחלקם יש פוטושופ מגרסה ישנה, אז ה-compatibility, התאימות, אם נלחץ כאן בתפריט הזה, נוכל לבחור גרסאות ישנות יותר של קידוד בשביל להתאים את זה לפוטושופים ישנים. למשל, אם אתם עובדים עם פוטושופ CS5 איפשהו, אתם תרצו לעבוד עם קאמרה רו 5.4 או 6.6 עד כמה שאני זוכר. אם אתם עם CC, פוטושופ CC כמו שאני עובד איתו, או פוטושופ CS6 שמותקן לגרסה של קאמרה רו 7 או הנוכחית 9 וכולי, אפשר כמובן להישאר עם הקאמרה רו הזה. אני נשאר עם 7.1 כי כל המחשבים שאני עובד עליהם מותקן עליהם כבר פוטושופ CC. JPEG Preview נשאיר אותו הדבר, Embedded Fast Load Data נשאיר, ואחד השינויים, אני מסמן פה את ה-Embedded Original Profile, הדיפולט זה שהוא כבוי. כשאני מסמן אותו בעצם, אז בתוך ה-DNG מוטמע גם קובץ הרו המקורי, זה מגדיל את הקובץ, את המשקל שלו, אבל זה נותן אפשרות לחלץ את קובץ הרו המקורי במידה ויש איזושהי תקלה ב-DNG או בפענוח שלו. מה שנשאר, אחרי שהגדרנו בעצם לשמור באותו המקום, לא שינינו את השם, בחרנו בדיגיטל נגטיב, מה שנשאר זה לעשות סייב. כשאני עושה סייב, אז מצד שמאל פה אפשר לראות שהוא שומר ומאבד את הקובץ. וזהו, וכשהוא בעצם מסיים, אני מקבל את הקובץ DNG עם כל פעולות העריכה. זה נראה בעצם ככה, אני אעשה קאנסל רגע ואבטל פה את השמירה של הקובץ הזה. ובעצם אפשר לראות שאם אני נמצא פה עם הקובץ רו שלי ואני אפתח אותו שוב פעם, אז קובץ הרו בעצם, כשפותחים אותו, לא נשמר עם ההגדרות האלה. לעומת זאת, בואו נזכור גם את זה, קובץ ה-DNG שיצרתי, כשאני אכניס אותו לתוך התוכנה, אפשר לראות שהוא ייפתח עם כל ההגדרות ופעולות העריכה שביצעתי. אז זהו, בסרטון הזה ראינו איך לשמור קובץ רו שערכנו לקובץ רו, בשביל לשמור על פורמט הרו האיכותי שיש לנו לעריכות בהמשך וכן הלאה. אבל ב-DNG שבעצם שומר על כל העריכות וכל הפעולות שביצעתי על הקובץ הזה. אז זהו, מקווה שהסרטון הזה היה לכם לעזר. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים.